פאבל, תגיד משהו. אני שמח שהגענו לכאן. תגיד פטשדי. פטשדי, איזה שיהיה רגע, הכל פה מוכן. הכל פה מוכן לגלישה. לא שכחתי שום. אנחנו שילינג, איזה נוף. איך אני מבסוט מפאבל ומהצוות ובמיוחד מדני. דני, אני רוצה להגיד לך, גם מג'יי, אני רוצה להגיד לך שאני מבסוט ממך. תודה רבה.